צהריים טובים לחיים שלי בלב. חיים שלי. ליפה חיים הזאת. שלי. למעצבת הפנים, נרקיס רובין ברזני. לידי שלי, מה קורה? איזה כיף, איזה כאילו כיף להיות פה נפגשנו שאתה מארח אותי, איזה לפני 4 כיף. שעות על מטוס. כאילו שלא בואי היינו נעשה את זה כאילו לא היינו היינו בטיסה. 4 ימים ביחד לא היינו עכשיו, 4 לא ימים היינו. ביחד, לא היינו. שלום, מה קורה? מההתחלה. מההתחלה. ברוכה הבאה לסניף נגב החדש. איזה השקה כיף. חגיגית. מה את אומרת על הסניף? וואי, תקשיבו, סניף מהמם, איזה רמה. זאת רמה אחרת, הביאו איזה סטייל? פשוט סטייל אחר, זה מילאנו. מילאנו. זה איטליה. פשוט איטליה בישראל. מהמם. אז בואי קצת נדבר על העיצובים שלך, על התהליכים יאללה. שאת עוברת. את כאילו, יש לך את הגישה שאת עושה עיצוב היברידי. נכון. מה זה אומר? זה בדיוק כמו המכוניות ההיברידיות, אוקיי? כן. שזה גם חשמלי וגם, אני אסביר לך. כשמגיע לקוח למשרד, אז בדרך כלל יש אומנים, נקרא לזה אומנים, כמו קדישמן, כן. שיש להם סגנון מסוים אחד, כן. שהם עושים רק דבר אחד, והם משכפלים את עצמם. אני אוהבת, קודם כל, כשנכנס אליי מישהו למשרד, לשמוע את הלקוח, להבין מי הוא, מה הוא אוהב, מה הסגנון שלו. אני נכנסת לו, חופרת לו בנשמה, חופרת לו בראש, ואני פשוט לוקחת את הנשמה שלו ומשכפלת אותה. זאת אומרת שהבתים שלי מאוד שונים ומאוד מגוונים אחד מהשני. הבנתי. וזה היברידי. זה ההיברידי, עיצוב- זה הגם וגם. הגם וגם, גם הפונקציונלי ביחד עם העיצוב, אבל כל פרויקט הוא שונה. זה היברידי כי הוא מגוון, הוא משולב, מה הוא זה אחר. יורדת לו לנשמה? כמה את יורדת? כאילו, מה את עד רוצה עוד הסוף. להבין? יש לי לקוחה פסיכולוגית, שהיא באה אליי והיא אמרה, אני רוצה בית, אני מאוד אוהבת את יוון, ואני מאוד אוהבת את יפו, ובא לי בית שישדר את יוון ויפו, איפה? בעיר במכבים, מודיעין אין מכבים לתאר. רעות. איך אני אביא לה עכשיו את יפו? יפו, רגליים יחפות, כחול, קפריסין יוון, למכבים. אז מה עשית? אז ממש פרטתי את זה, ונכנסתי לנשמה שלה ולראש שלה, וירדנו לפרטי פרטים, וחשבתי על יפו, ומה זה מסמל, וניסיתי להבין מה היא רוצה. אז את החומרים הטבעיים, ואת הים, ואת הללכת יחפה עם הרגליים היחפות על העץ, וכאילו זיכרונות ילדות שלה, וממש הכנסתי את זה, ולקחנו מטבח, שממש צבענו אותו בצביעה ידנית. אני באתי לנגריה, וביחד איתה ועם הנגר, פשוט לקחנו עץ ישן משוחזר, וצבענו אותו בנגיעות כחולות, ולקחנו רצפת עץ שהיא ממש משולבת, שהיא גם כחול וגם עץ וגם שחור, ובמקומות מסוימים יצרנו מין רהיטים שהם מברזל מן הפחות רשת, ובמדרגות שמנו לעריכים שהם ממש הבתים של תל אביב של פעם, ממש, אני קוראת לפרויקט הזה, יפו פינת יוון. ולעומת זאת, קטע. יש לי לקוחות שהם רוצים הכל שחור או מודרני, אז אני ממש נכנסת לנשמה שלהם, מבינה מה הם רוצים, מה הם אוהבים, והמטרה שלי זה שהם יקומו בבית, לא שלי, בבית שלהם, שזה העיצוב שלהם, שזה הדיזיין שלהם, שזאת הנשמה שלהם, ושהם יגידו לי, נרקיס, אנחנו קמים בבוקר ולא רוצים לצאת מהבית, לא רוצים לנסוע לבתי מלון, נתת לנו את החלום. וזה עיצוב היברידי, זה עיצוב שהוא באמת אוסף את הנשמה שלהם, והוא פונקציונלי ופרקטי ומעוצב. מהמם. כמה, כאילו, ממה שאני מבין מהשיחה, את זורמת עם הלקוח. זורמת עד הסוף. נכון? גם כאילו, כשאני באה לפרויקט ואומר לי מפקח, או אומר לי קבלן, או אומר לי ספק, תקשיבי, אי אפשר לעשות את מה שאת רוצה. אי אפשר לעשות. מה זה לא, אי אפשר? אי אפשר, זה לא בריסום, זה הרבה עבודה, אני לא יכול לחתוך פה את העץ, אני לא יכול לעשות את החיתוכים שאת רוצה, זה מאתגר אותי. זה עוד יותר עושה לי אש בעיניים ותמרות עשן, וגורם לי לרצות עוד יותר לבצע את הפרויקט הזה, ואני הולכת עד הסוף ובודקת את החומרים ומבינה אותם לעומק, ויורדת לפריטי פרטים, עד שאני מבינה איך אני יכולה לשלב את היצירה שאני רוצה, כי זה בעצם יצירה, אנחנו יוצרים פה משהו, נכון. את היצירה שאני רוצה, את הפרטים שאני רוצה, לכדי ביצוע. ניתן לך דוגמה. יש לי לקוחה שכבר עשיתי לה תוכניות, לקוחות, מהממים, כבר עשינו תוכניות, כבר עשינו הכל, פתאום הוא נזכר שהוא רוצה פאנק שווי. הבאתי מעצבת פאנק שווי, ישבנו עם הלקוח, דיברנו איתו והכל, והוא אומר, היא אומרת, תקשיבו, צריך לחזק את הצד של האישה בצד הזה של הבית. מה? אני בצד הזה של הבית, כבר תכננתי תכנונים אחרים. טוב, לשנות תוכניות, להעביר את המטבח לצד השני. עכשיו, מה זה לחזק את האישה? מה זה לחזק את האישה? איך אני... הצבעת הקירות בוורוד? באדום? אז למה התכוונה המשוררת? מה זה לחזק את האישה? היא אמרה, לא, את צריכה לתת פה סממנים של משהו שהוא נשי, של משהו שהוא... שיראו את הנוכחות שלה בבית.
טוב, יושבת, חושבת, אומרת, תולה מה זה? חזיות בקירות. תולה חזיות, תחתונים. אז רגע, הפאנק רק אומר לך מה זה, אבל היא לא אומרת... היא לא אומרת מה לעשות, היא רק אומרת אוקיי. איפה למקם דברים, לפי האנרגיה, כן. ואיפה לחזק, לפי תורת השפע, לפי אם יש בעיות זוגיות בין בני הבית, אז איפה לחזק ואיפה לפתור ומה לעשות, היא לא אומרת מה לעשות, היא רק אומרת איפה המיקומים ומה כדאי. טוב, יושבת, חושבת, אמרתי, וואלה, יש לי רעיון. רצינו לעשות חיפוי קיר בכל הכניסה לבית, מבחוץ, שלא יראו את הבית, שלא יזהו אותו, לבפנים. אמרתי, יש לי רעיון. כאילו, לבשתי איזה חצאית פליסה, שחצאית פליסה, למי שלא יודע, היא פסים ארוכים. טוב, אמרתי, וואלה, אני הולכת לעשות עכשיו חיפוי קיר מבחוץ, פנימה, מסתובב, מלא אלכסונים, מלא פינות. מחוץ לבית שנכנס פנימה. מהחוץ של הבית. אני מכיר את הפרויקט. נכון. בית הפליסה קראת לו. בית הפליסה, החיים שלי, בית הפליסה. ואז אמרתי, אוקיי, איך עושים פליסה? באתי לנגרים, מנסה להסביר להם מה אני רוצה, אז עוד לא היה את הפסים. כפרה והנגר יודע מה זה פליסה? אז אני באה עם חצאית, אומרת לו, אתה רואה את כזאת? החצאית? על הקיר. אתה רואה אני עושה ככה, אני מדגימה להם, אתה רואה שהיא ככה, אתה רואה את הפסים שזזים? כזה אני רוצה. מה את רוצה, משוגעת? מה את רוצה? אי אפשר. את מבינה את הכמות של המטרים, את מבינה איך אני אעשה מבחוץ? כי מבחוץ זה מתכת, מבפנים זה עץ, צריך לחבר אותם אותו דבר. איך עושים? אמרתי, לא מוותרת. אני אמצא את האחד שיעשה לי את זה. לא, אין, יהיה מי שיעשה לי את זה. ובסוף יצרנו פסים שהם עומקים שונים, רוחבים שונים, וכשנכנסים לבית ומסתכלים על הרצפה, זה כמו חצאית שמתנפנפת, כמו וילון שמתנפנף על הרצפה, וכאילו הבאנו את הנשיות באגף הזה של הבית, בדרך מתחכמת. אז זה הירידה לפרטים וההתעקשות, כולנו כאלה, אבל, ולתת באמת לבני הבית את מה שהם רוצים, ממש עד הסוף. אני הולכת עם הלקוח עד הסוף. כזאת אני. טוטלית. מוכשרת, טוטלית. טוטלית. מה, בימים את מתרגשת? כאילו עוד מעט קוראים דברים מרגשים בחיי. הבת שלי מתחתנת. מחתנת ילדה. אני כל הזמן אמרתי שאני לא אימא של הכלה, אני אחות הגדולה, אבל אז הבת שלי גרה בי, ונורא נעלבה. אז אני אימא גאה של הכלה, החתונה בעוד שבוע, ורק היום ב8 בבוקר עשיתי מדידות לסמלה אחרי טיסה. בסדר. הכל מדוגם ומתוקתק. אני בטוח שזה יהיה מושלם. כן, יהיה מהמם. כמה זה מרגש? האמת, אין לי זמן להתרגש, אני כל כך עסוקה, או שאני מדחיקה ולא מעכלת, אבל בקטנות זה מאוד מאוד, כשאני רואה אותה, מחר יש מסיבת רווקות, אז אני מאוד מאוד מתרגשת מההתרגשות שלה, ומזה שהיא מצאה והאמת שזו חתונה מיוחדת, אתה יודע? מה מיוחד? אני יודע, אבל מי שמאזין לנו לא יודע. אז הבת שלי חילונית, ואנחנו חילונים, והאלם חמודות... שזכה בה, והיא זכתה בו, נכון. הוא דתי. ובהתחלה הם נורא נלחצו מה יהיה ואיך יהיה, וזה נורא יפה לראות את החיבור הזה, ואמן לעם ישראל, אמן, אמן, שיהיה חיבור כזה בעם שלנו. אמן. של דתיים וחילוניים ביחד, וזה פשוט, זה מרגש אותי. מרגש אותי החיבור בין המשפחות, מרגש אותי החיבור ביניהם, מרגש אותי האהבה הטהורה והיפה הזאת, ומרגש אותי שאני מאחלת לכל עם ישראל שכולנו נהיה כאלה, ונתחבר ככה ביחד, וזה מרגש אותי. לא החתונה, החיבור הזה, החיבור של הביחד הזה. חיים שלי. זה אני מתרגשת. שתהיה לכם מזל טוב, ושתהיה לך שנה טובה. אמן, מלאה אמן לכולנו. באנרגיות חדשות ודברים טובים. אמן, שנמשיך ושיחזרו להיות החיילים אש. והחטופים הביתה. אמן, החיילים בריאים, בגופם ובנפשם, וגם הבן שלי, והבנות שלי שעושות מילואים. אמן. וגם הבני זוג שלהם, וכל החיילים והחטופים. אמן, אמן, אמן. אוהבת אותך. גם אני אוהב אותך, שלי. ותודה שבאת. רוצה לעשות לך עוד ילד, אפשר? אפשר לעשות לך עוד ילד? אפשר תמיד. סגור.